מרכז מתוק מדבש, ארגון עולמי להפצת לימוד הזוהר הקדוש ותורת הנסתר. שיעור זה שלפניכם נמסר על ידי הרב הגאון יצחק כהן שליטה, מגיד שיעור ותיק במערכת השיעורים של מרכז מתוק מדבש. לפרטים 054-47-69-506. טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, ערב טוב ומבורך. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש מתוך קונטרס הפלת עוברים. כפי שהודעתי ואני חוזר ומודיע, השיעור הזה סגור לילדים, לא ילדים ולא בחורי ישיבות. שוב, לא ילדים ולא בחורי ישיבות. על מה נלמד הפלת עוברים? נלמד הפסקת הריון קיים, מה שנקרא הפלה יזומה, מה הגדר על פי חוק, לעומת זאת על פי ההלכה, למי אסור, למי מותר, הפלות יזומות. כיצד מתבצעת הפלה מלאכותית, מה זה שאיבה, מה זה גרדה ומה זה הזרקה. האם התינוק חש בכך? התינוק מרגיש כשעושים הפלה? בעולם מתבצעים כ-55 מיליון הפלות יזומות בשנה. 55 מיליון בשנה, כאשר מתוכם בארץ ישראל מבוצעים 50,000 הפלות בשנה. האם יש סיכון לאמא שמבצעים בה הפלה יזומה? ואם כן, מהו? זה חלק אחד בשיעור שלנו, הפסקת הריון קיים, הפלה יזומה. עוד נלמד על מניעת הריון מראש, בכללותה גלולת היום שאחרי, מה אומר החוק ומה אומרת ההלכה. נלמד גם על הפלה טבעית, בלתי רצויה. האמא לא רצתה, ההורים לא רצו, ועל שונאי ישראל הילד נפל. מה גורם לזה על פי מקורות חז"ל? מה מהות התינוק שנפל? למה ניתן צער כזה להורים לסחוב ילד כמה חודשים בבטן ובסוף הוא נופל? איך ניתן למנוע את זה? איזה סגולות יש לשמירת הריון? בין הדברים נלמד איזה סגולה יש מי שנושא את אבן המגנת. נלמד איזה אישה צריכה להיזהר מלענוד תכשיטי זהב, שלא יהיה שום זהב על הגוף שלה. ואיזה שם קדוש מסוגל לשמירת הריון, שמשה רבנו השתמש בשם הקדוש הזה, וגם לנו גילו אותו חז"ל, שאם אדם יכוון בו, אז אפשר שתהיה שמירת הריון. אלו הדברים, רבותיי, בשיעור שלפנינו. השיעור הוא שיעור רחב עם הרבה פרטים והרבה תוכן. ליקטתי את הדברים ממקורות רבים מאוד, ואזכיר לדוגמה שו"ת ציץ אליעזר של הרב אליעזר ולדנברג, ספר טהרה, הריון ולידה כהלכה של הרב אבשלום מונצר, אנציקלופדיה הלכתית רפואית של פרופסור אברהם שטיינברג ליד המרכז הרפואי שערי צדק בירושלים, ועוד הרבה ספרים. אגודת אפרת בירושלים, השתמשתי בחומר שלה, עמותת לילך ועוד ועוד. כל מה שאומר בשיעור הזה, הגם שהדברים הם הלכה למעשה, ליקטתי את הדברים מתוך ספרים שמורים הלכה למעשה, אף על פי כן אני מודיע כלל, כל דבר צריך לשאול מורה צדק. אני מציע את הדברים כמו שנכתבו, אבל בשעת מעשה צריך לשאול רב, תלמיד חכם, לא סתם רב, אלא רב שעניינו ועסקו זה בהלכות נשים, כי לפעמים בסעיף או תת סעיף משתנה כל ההלכה מהקצה לקצה. לכן מה שאני אומר כרגע זה מלמעלה, קווים כלליים, ולפתוח עיניים. ובכן, בזה נתחיל את השיעור. התורה אומרת בפרשת משפטים, לא תהיה משקלה ועקרה בארצך. מה הפירוש משקלה? אומר רש"י, מפלת נפלים או קוברת בניה, או זו קרויה משקלה.
גם אישה שמפילה נקראת על פי התורה אישה משקלה. כל אישה שעברה הפלה. ההפלה מתחלקת לשתי קבוצות. קבוצה ראשונה זו הפלה טבעית, והשנייה זו הפלה מלאכותית. הפלה טבעית למעשה היא בלתי נמנעת. לא רצו, אדרבה, רצו ילד, והילד נפל. הפלה מלאכותית היא הפלה טיפולית שנעשית בידי אנוש על ידי גורם, וכך הילד נופל. בעניין הפלה טבעית שהיא בלתי נמנעת נעסוק בחלק השני של השיעור שלנו. כרגע אנחנו נעסוק בהפלה מלאכותית שהיא ביד אנוש. הפלה מוגדרת הפסקת הריון קיים. יש כבר הריון ורוצים לעצור אותו, רוצים להפסיק אותו. לפי הנתונים בעולם מבוצעות 55 מיליון הפלות בשנה. יחס של 300 הפלות לכל 1,000 לידות חיים. 300 הפלות לכל 1,000 לידות חיים. 55 מיליון הפלות בשנה. מרבית הדתות התנגדו להפלה מלאכותית וקבעו עונשים חמורים למי שיבצע הפלה מלאכותית. ניתן קצת דוגמאות מאומות העולם. הנצרות הקתולית מתנגדת לכל אמצעי ולכל שיטה של מניעת הריון. בספרד לפני 9 חודשים, כידוע בספרד האומה הספרדית ברובה היא קתולית. לפני 9 חודשים, ב-11/3/2010, הפרלמנט אישר חוק המתיר ביצוע הפלות. מה היה? 600,000 אנשים יצאו להפגנה. 600,000 אנשים יצאו להפגנה, נוצרים, קתולים. למה? לא רוצים הפלות. החוק לא מוצא חן בעיניהם. בארצות הברית, רופא שהתעסק בהפלות נרצח על ידי אדם, סקוט רודר, רצח את דוקטור ג'ורג' טיילר בחודש מאי אשתקד, ואמר במשפט, בחרתי לציית לחוק האלוהי, להציל תינוקות. הרופא הזה הורג ילדים, לכן הוא רצח את אותו רופא. הוא נשלח, הוא בן 52, נשלח למאסר עולם ללא אפשרות חנינה במשך 50 שנה. והוא טוען, מנעתי לוותר תינוקות תמימים. זה גוי. גוי שכאב לו שיש רופא שמבצע הפלות. רבותיי, באיטליה, אישה שסרבה לעבור הפלה, ובעקבות זאת מתה, הוכרזה על ידי האפיפיור יוחנן פאולוס השני קדושה. ג'אנה ברטה, איטלקיה, הפכה לסמל באיטליה. היא מנעה מעצמה טיפולים למרות שהייתה חולת סרטן, כי הטיפולים יכלו להפריע לילד ולעובר שבבטנה. לכן היא החליטה שהילד ימשיך להתקיים ויהיה בריא למרות שהיא תמות. והיא מתה בת 39. לאור זאת החליטה ותיקן, לדוגמה מופתית כזאת, להכריז עליה קדושה. זה גויה, גויים. אם כן, הנצרות הקתולית היא המחמירה ביותר בנושא ההפלה. אוסרת אותה אפילו במחיר חייה של האישה. אפילו אם האישה והעובר יחד ימותו. על פי הנצרות הקתולית אין מציאות של הפלה ומניעת הריון. לפי חוקי האסלאם, הישמעאלים, אסור לבצע הפלה אלא אם כן חיי האם בסכנה. כיום אין כמעט מדינה בעולם שאין לה חוקים ותקנות שמתייחסות להפלה. יש מחמירים, יש מקלים. אנחנו רוצים לראות דת ישראל, תורת ישראל מה אומרת. אבל לפני שאני אגש לתורת ישראל, אני רוצה להעמיד כאן את החוק הישראלי שחוקק על ידי הכנסת בירושלים, מה הוא אומר, ולאור זה נוהגים הרופאים בכל בתי החולים כאן בארץ. מה אומר החוק?
על פי חוק העונשין תשל"ז 1977 ותקנון העונשין הפסקת הריון תשל"ח 1978. במדינת ישראל מותרת הפסקת הריון רק על פי הסעיפים הבאים. 1. האישה צעירה מגיל הנישואין היא פחות מ-17 שנה, מותר לה להפיל. 2. אישה שמלאו לה 40 שנה, מותר לה להפיל. 3. ההיריון נובע מיחסים אסורים לפי חוק, או מיחסי עריות, או שהוא אינו מהנישואין. היא לא נשואה ונכנסה להיריון, החוק מתיר לה להפיל. 4. הילוד עלול להיות בעל מום, גופני או נפשי. הילד שהתלד עלול להיות חולה, מותר לה להפיל. וכן עוד חוק אחד, המשך ההיריון עלול לסכן את חיי האישה או לגרום לה נזק. כל אישה שיש בה את אחד מהנתונים האלה, היא ניגשת לוועדה להפסקת הריון, שהיא מורכבת ממי? תלמידי חכמים? רבנים? יודעי דת? לא. היא מורכבת מעובדת סוציאלית ורופא או רופאת נשים. אישה פונה לוועדה ממלאת טופס בקשה שכולל פרטים אישיים, רפואיים, והסיבה לבקשתה להפסיק את ההיריון. אם הסיבה מתאימה לקריטריונים האלה שקראתי, של חוק ההפלות, הוועדה מאשרת את ההפלה. עוד מעט נראה מה אומרת ההלכה, אם יש מקום לאחד הסעיפים האלה אפילו, על פי ההלכה. אלו נקראים הפלות חוקיות, המבוצעות יום יום 24 שעות בבתי החולים כאן בארץ ישראל על ידי רופאים יהודיים וגויים. אני מדגיש יהודיים וגויים כי תכף נלמד מה אומרת ההלכה על גוי אפילו. כשאני אומר הפלות חוקיות נדע על כל הפלה חוקית המתבצעת כאן נעשית הפלה שאינה חוקית. זה יחס 1:1. זאת אומרת, אם הוועדות האלה מאשרים בשנה סכום מסוים של הפלות, תדע שפי 2 מבוצעות הפלות, כי יש כאלה שנעשים על ידי רופאים פרטיים שלא במסגרת החוק. קצת נראה רבותיי נתונים. אני אתן לכם קצת נתונים קודמים וגם נתונים עדכניים מה קורה כאן בארץ. בשנת 2003 פנו 21,226 נשים לוועדות להפסקת הריון כאן בארץ. 20,841 נשים קיבלו אישור. 20,841 נשים קיבלו אישור, כן, כאן בארץ. יחס שיעור ההפלות בישראל עומד על 12,000 נשים בגיל הפריון. זה בשנת 2003. בואו נתקדם קצת הלאה. בשנת 2005 בוצעו בישראל 19,622 הפלות חוקיות. יחס של 136 הפלות לכל 1,000 לידות. בואו נראה מה קורה השנה. שנת 2009 משרד הבריאות, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, מפרסמת נתונים על הפסקת הריון בישראל, מה קרה בשנת 2009. פנו 19,570 נשים לוועדות להפסקת הריון. כמה אישרו מתוכם? רוב מוחלט של הפניות אושרו, 98.5% מתוכם אושרו, שהם 19,276 הפלות חוקיות בוצעו כאן בארץ. 19,276 הפלות. רבותיי, כשאני אומר הפלות זה לא ילדים, משום שיש אחת שמעוברת מתאומים גם, אבל בואו נניח שזה אחד. קרוב ל-20,000, 45% מהם הם נשים רווקות, שהן לא נשואות בכלל, שהחוק מתיר להפיל אם זה לא במסגרת הנישואים. עוד מעט נראה מה אומרת ההלכה. לאור זאת שאתה רואה שכאן 19,276 הפלות בוצעו בשנה האחרונה, יוצאים הרבנים הראשיים לפני שבועיים, כאן, הרב שלמה עמר והרב יונה מצגר,
הביעו דאגה מריבוי ההפלות בישראל וביקשו מכל רבני הקהילות לדרוש בנושא הזה. בכל שנה מתבצעות במדינת ישראל כ-50,000 הפלות, מתוכם 20,000 הפלות חוקיות, כל השאר בצורה פיראטית, בניגוד לחוק. מה זה אומר? הרוב המכריע של ההפלות הן בלתי הכרחיות ואסורות באיסור חמור על פי ההלכה. הנתונים המחרידים הללו מצביעים על כך שמדובר במגפה של ממש, באובדן עשרות אלפי נפשות יהודיות בכל שנה ושנה. רבותיי, 50,000 ילדים בשנה כאן בארץ ישראל, ארץ הקודש, ילדים ומושמדים מן העולם בחסות מדינת ישראל. תכף נראה מה אומרת ההלכה, אבל לפני כן אני רוצה להקדים עוד נקודה. בשנים האחרונות חלה ירידה ניכרת בשיעור הילודה בין היהודים, בין בתפוצות העולם ובין בארץ כאן. ירידה גדולה ובולטת כשאתה משווה את הלידות המבוצעות בארץ של אינם שומרים תורה ומצוות לבין לידות של חרדיות ולהבדיל אסלאם. הישמעאלים, אתה רואה שהם מתפתחים בקצב מסחרר. החרדים, ברוך השם, אתה רואה ששומרים על מסורת אבות. אבל כללות עם ישראל כאן, אתה רואה ירידה במספר הילודה. אתה יכול ללכת ברחובות צפון תל אביב או בהרצליה ולראות שמה אישה שסוחבת 3 כלבים לפניה או 4, וזה מה שיש לה. לעומת זאת תלך בשכונות חרדיות ותראה 4 ילדים רצים לפניה. זו מציאות. אתה תעבור להבדיל בשכונות הערבים ואתה תראה מה קורה עם הבדואים ומה קורה עם הישמעאלים. לאור זאת נשאלת השאלה, האם אפשר לכנות את הישמעאלים כאן בארץ בני מיעוטין? אלה בני מיעוטין, אלה בן מיעוטין בקצב הריבוי שלהם. איזה מיעוטין? השם ירחם. רבותיי, כל מה שאמרתי מתחילת השיעור ועד עכשיו זה נתונים כלליים. מה אומר החוק? מה אומרים הגויים? עכשיו אני רוצה להיכנס לדת ישראל ולתורה. מה אומרת התורה? אחרי שאני אקיף לבאר את המקור של העניין בהלכה, בגמרא, אחר כך ניכנס לזוהר, מה הוא יש לו להוסיף עוד על הדברים. הגמרא במסכת סנהדרין, בדף נ"ז עמוד ב' אומרת, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. על מי מדובר כאן? על רוצח. אדם שרצח אדם, דמו יישפך. אומרת הגמרא, איזהו אדם שהוא באדם? אומר רש"י, יש אדם שהוא בתוך אדם. מי זה האדם שנמצא בתוך האדם? האדם באדם, ואומר זה עובר שבמעי אמו. אומרת הגמרא, איסור זה נצטוו עליו כבר בני נוח. גם גוי הצטווה על כך, איסור רציחה ואיסור הריגת עוברים. לדברי הגמרא יוצא שהפלה שאינה כדת תורה, עוד מעט נראה מה דת תורה ומה לא, אבל כמובן שלא על פי חוק, זה לא קובע. הפלה שנעשית שלא על פי הלכות התורה יש לה דין רציחה. איסור מהתורה יש בהפלה. אני רוצה קצת להסביר מה זה עובר ומה זה הפלה, כיצד מתבצעת הפלה. מי שיש לו לב חלש, אני מבקש שיצא. הדברים הם לא פשוטים. את הנתונים לקחתי מתוך עמותת לילך, כפי שהם מפרסמים, מה זה מצב של תינוק ואיך מתבצעות היום הפלות בשטח. לפני מספר שנים לא ידעו בוודאות מה הולך בבטן של האמא בדיוק. היום שיש את המכשור המתוחכם, את האולטרסונד ושיטות אחרות, אפשר לראות את העובר כבר בפנים הרחם, אפשר לראות איך הוא מתפתח שם בקצב מהיר מאוד. 18 יום אחרי ההפריה, הלב של העובר מתחיל לפעום. 18 יום. ביום ה-21 הוא מתחיל להזרים דם דרך מערכת סגורה. 40 יום אחרי הפיריון,
ניתן לקלוט את גלי המוח של התינוק. עובר בגיל 11 שבועות הוא שלם לגמרי. 11 שבועות. ואף על פי שהאימא אינה מרגישה אותו עדיין, הוא כבר בועט, קופץ את אגרופיו, מסתובב על אצבעות רגליו, בקיצור הוא פעיל מאוד. החל מהשבוע הזה, השבוע ה-11, הוא כבר מגיב למגע ומוצץ את הגודלו. תינוק בן 11 שבועות. ילד לכל דבר, בכל איבריו ובכל גידיו. איך מבצעים הפלות? אישה שבאה לבצע הפלה בשליש הראשון של ההיריון, 3 חודשים הראשונים. יש 2 שיטות הפלה. שיטה של שאיבה ושיטה של גרדה. דבר ראשון, בשניהם הרופא מרחיב את צוואר הרחם כדי שהוא יוכל להחדיר שם את הכלים הדרושים, שתכף נראה איזה כלים, לבצע את ההפלה. אחרי שהוא מרחיב את צוואר הרחם, אם מדובר בהפלת שאיבה, הוא מפעיל מכונת שאיבה שהעוצמה שלה היא פי 29 משואב אבק ביתי. ניסית פעם בבית לשאוב? ראית איזה לחץ יש? כששואבים את התינוק זה לחץ פי 29 כפול מזה. אז שואבת באמצעות צינור שאיבה את העובר יחד עם השליה מתוך הרחם. זה נקרא שאיבה. יש שיטה אחרת, והיא השם מרחם, נקראת גרדה. אחרי הרחבת צוואר הרחם, מחדיר הרופא אל הרחם מכשיר דמוי מעדר, שמגרד את הדופן של הרחם. המכשיר חותך את העובר והשליה לחתיכות, שיטה זו מלווה בדימום. אם כן, דיברנו כרגע על שאיבה וגרדה. שאיבה, שואבים את התינוק בלחץ, גרדה, חותכים אותו לחתיכות בתוך בטנה שלהם, בתוך רחמה. אם האישה נמצאת בשלבים מתקדמים יותר, היא עברה את 3 חודשים, אז האישה עוברת הפלה באמצעות דברים כימיים. איך? מזריקים לה לתוך הרחם רעלים, מלח או רעל, כדי שהעובר ייוולד מת. העובר ממשיך להתקיים, אבל הוא נולד מת, הורגים אותו בבטן אמו. עדיין לא הבנו טוב רבותיי. בואו נפתח עוד פרטים. כאשר מדובר בשאיבה, הרופא שואב אותו על ידי מכשיר שאמרנו, העוצמה שלו פי 29 משואב אבק ביתי. בסיום התהליך משתמש הרופא במלקחיים שבעזרתם הוא מנפץ את גולגולת התינוק כדי שיהיה ניתן לשאוב אותה דרך הצינור. מנפץ את גולגולת התינוק בסיום השאיבה כדי שיוכל לשאוב אותה. אם מדובר על שליש השני, מחדירים מלח או רעל אל מי השפיר. העובר בולע את הרעל כשאורו ואיבריו הפנימיים נכווים קשה. נשים שעברו הפלה מסוג זה, שזה מ4 חודשים והלאה, יודעות לספר שהם יכלו להרגיש אותו בועט ומתפתל בתוכן זמן רב אחרי מתן הזריקה. זוהי מציאות רבותיי של הפלה. חיתוך העובר לחתיכות, ניפוץ הגולגולת, רעל, כוויות. אם זה לא נעשה כדת ישראל, הרי זה רצח אכזרי גמור. בל לא תרצח. דיברה מ10 הדיברות. עובר להלכה דינו כנפש גמור. מחללים שבת על העובר, אפילו לפני 40 יום. איסור הפלה זה מן התורה, עובר הוא נפש, ואין כל הצדקה להפיל אותו גם אם נדע בבירור שהילד ייוולד חולה, חס ושלום, ויחיה רק זמן קצר, ולא יהיה לו שום דעת, ויצטרכו ההורים לטרוח איתו הרבה יותר מכפי יכולתה שלהם. אסור להפיל אותו. למה? שכן יש בעובר איסור רציחה כמו בילד בריא ושלם. ילוד גמור. וכי היית נותן על דעתך שילד שנולד והוא כבר חולה חס ושלום, יש איזה היתר להרוג אותו אחרי שיצא לאוויר העולם?
כשם שאין היתר להרוג אדם בריא ותינוק בריא, כך אין היתר על פי ההלכה להרוג עובר במעי אמו. בקריאה שיצא מרן הרב עובדיה יוסף שליט"א, הוא טוען, יש רופאים קלי דעת, רואים שהילד יהיה עיוור או בלי ידיים או רגליים, הם לא מבינים, הם הורגים את הילד. אני רוצה להוסיף על מה שאמר הרב. גדולי ישראל בירושלים ובבני ברק, וכך קיבלנו מרבותינו, מורים לכל אישה מעוברת שלא לעשות אולטרסונים מיותרים. מה שנצרך נצרך. יש דברים צריך פעם ב3 חודשים, צריך לעשות. יותר מזה לא להכניס את הראש. סריקת מערכות אישה נורמלית לא צריכה לעשות בשום פנים על פי ההלכה. אין למה להכניס את הראש שלה לסיפור הזה. למה? ממה נפשך? אם הילד בריא והם טעו הרופאים, מסכנה האישה הזאת עם כל עוגמת נפש שגרמו לה. אם הילד בריא והם טעו. ואם הילד לא בריא והם צודקים, היא נזקת בזה בכפליים. למה? כל עוד האישה לא יודעת מה הולך בבטנה, והיא מתפללת ומדליקה נרות וקוראת תהילים, גם אם נגזר עליה ויש לה בתוך הבטן דבר לא בריא, היא יכולה להפוך את הדברים על פניהם והיא תלד ילד בריא. כי כל עוד לא יצא מהפה שיש לה בבטן בעל מום, עדיין אפשר לשנות בקלות. אבל ברגע והדבר ניתן לפתחון פה וקבעו עובדה בני אדם, לא קל לשנות את המציאות. לכן, גם אם יש משהו לא טוב, בשביל מה תעשה את הסריקה? ונניח, והיא תלד חס ושלום בסוף גם ילד לא בריא. מי יתיר להפיל ילד לא בריא? מי יתיר? ומה גם רבותיי שהרבה מאוד פעמים הרופאים טעו ואמרו שהילד יצא בעל מום, ואמרו וסיפורים יש למכביר. אחד מהם מספר הרב עובדיה, אישה שביקשה היתר להפלה והרב שכנע אותה שלא לעשות והבטיח שהבן יהיה בסדר. בסוף נולד בן שכולו מחמדים, ואמר הרב היום החתונה שלו. אם כן רבותיי, כל אחד יכול להסתכל במשפחתו או בקרוביו ולמצוא סיפור שכזה. אני חוזר לעניין ולדין ההלכתי. הגמרא למדה במסכת סנהדרין, שופך דם האדם באדם דמו יישפך. למדה הגמרא מדובר בעובר, שמי שמפיל עובר טרם זמנו בלי הצדקה הלכתית, הרי שנקרא רוצח. רבנו הרמב"ם פוסק הלכה בהלכות מלכים, בן נוח, כוונה גוי, שהרג נפש אפילו עובר במעי אמו, נהרג עליו. דין גוי שמסייע בהפלה, גוי מצווה על זה. זה אחד מ7 מצוות בני נוח, איסור רציחה, ועובר נכלל בזה. דין גוי המתעסק, רופא גוי המתעסק בהפלת עוברים, זה מיתה ביד בית דין. מה דינו של ישראל? ישראל אין מיתתו ביד בית דין. ישראל מיתתו בידי שמיים. גוי שהרג עובר מיתתו ביד בית דין. ישראל שהרג עובר מיתתו בידי שמיים. כדין מוציא זרע לבטלה שמיתתו בידי שמיים. אם כן, חמור גוי מישראל. גוי שהורג עובר מיתתו בבית דין. לכן פסק בשו"ת ציץ אליעזר חלק ט', בן נוח נהרג על עוברין בבית דין, ולכן כשיש צורך על פי ההלכה וצריך לסדר לאישה הפלה, כפי שנראה בהמשך השיעור מתי ההלכה מתירה את זה, מעדיפים לעשות את זה על ידי רופא יהודי ולא רופא גוי. כי רופא יהודי מיתתו בידי שמיים, אבל רופא גוי יותר חמור מרופא יהודי, מיתת בית דין. האיסור להרוג עובר הוא בין ביהודי, בין בגוי, בין רופא ישראל שמבצע הפלה לגויה,
בן רופא גוי שמבצע הפלה ליהודייה. בכל מצב יש איסור הפלת עוברים. זה הרופא. מה דינה של האישה? אישה שעוברת הפלה בהסכמתה, עוברת על איסור לפני עיוור לא תיתן מכשול, ואפילו שבשעת ההפלה היא מחוסרת הכרה, אם היא הסכימה לכך מראש, עוברת על איסור לפני עיוור לא תיתן מכשול. מה דין המסייעים? אם מדובר על עובדת סוציאלית, אם מדובר על כל מי שחותם בוועדה הזאת הרפואית על פי הממשלה על החוק, לפי נתוני החוק, וזה נוגד את ההלכה, כפי שאמר הרב עובדיה שליטה, העובדות הסוציאליות ידן במעל הזה, מסיתות ומדיחות לעשות הפלות, דינם שותפות לרצח. אם ההפלה נעשית שלא כדת תורה, שותפות לרצח. מה דין הבעל? כשיש היתר נניח על פי ההלכה להפיל, כפי שתכף נראה, צריך את הסכמת הבעל לביצוע הפלה. למה? התורה אמרה לנו הלכה, דמי ולדות שייך לבעל. אם אדם הזיק לאישה ונפלו ילדיה, צריך לשלם אותו אדם לבעל נזיקין על הילדים, כסף. דמי ולדות שייך לבעל. לכן אישה שעושה הפלה צריכה לקבל את רשות בעלה, גם אם זה הלכתי, אלא אם כן היה מדובר במצב של פיקוח נפש ברגע האחרון. אבל בכל הפלה הלכתית שמותרת צריך את הסכמת הבעל. האם מותר על פי ההלכה לתכנן את המשפחה? הרבה עושים הפלות מסיבה אחת, וזה כמעט חוק שעלה בוועדת המינים שם, מסיבות כלכליות. בקושי אנחנו חיים, מאיפה נביא עכשיו עוד ילד, מאיפה נפרנס אותו, מה נעשה? אז מתכננים את המשפחה, אם זה על ידי הפלות שתכף נלמד עליהם, ואם זה על ידי מניעת הריון מראש, כמו שנלמד בהמשך השיעור, כגלולות נגד הריון ושאר תכשירים. אני רוצה להקריא פסק הלכה של הרב עובדיה יוסף שליטה, שנתפס בקובץ אור תורה בשנת תשל"ו, סימן קכ"ח. זו תשובה קצת ישנה, היא רלוונטית להיום. בחרתי בה היות ויש בה הרבה פרטים, והם מתומצתים בקצרה ושייכים. תראו איזה כללים אנחנו נלמד. השאלה הייתה, מהי דעת תורה בדבר הפסקת הריון לאישה שמשפחתה שרויה במצוקה כלכלית מבחינת הפרנסה? והאישה הזאת כבר ילדה לבעלה בנים ובנות, קיימו פריה ורביה, יש להם בבית סטים בנים סטים בנות. עכשיו התקיימה על ידה מצוות פריה ורביה. האם יש היתר על פי ההלכה לבצע הפלה במקרה כזה מסיבות כלכליות? התשובה היא, המקור הגמרא מסכת סנהדרין, שרבי ישמעאל אומר בן נוח נהרג על העוברים. כלומר גוי שהרג עובר בכוונה תחילה, כגון שביצע הפלה לאישה מעוברת, דינו שופך דמים וחייב מיתה בבדין של בני נוח. רבי ישמעאל הביא ראיה לדבריו מהפסוק שופך דם האדם באדם דמו יישפך. איזה הוא אדם שהוא באדם? זה עובר שבמעימו. כך פסק הרמב"ם. התוספות מסכת סנהדרין הביאו שאף על פי שישראל לא נהרג בבדין, אבל אסור מן התורה. הריגת עובר על ידי ישראל היא בגדר שפיכות דמים ואסורה מן התורה. כך כתב גם הגאון רבי שמחה מדיווינסק בספרו משך חוכמה, ישראל ההורג עובר במעימו חייב מיתה בידי שמיים. מיתה בידי שמיים, יומת בידי שמיים. העובר הוא אדם, אם כן ישראל שהורג עובר, רופא יהודי שמבצע הפלה, שאינה על פי ההלכה, הוא רוצח על פי התורה, רק שמכיוון שמדובר בעובר לא הורגים אותו בבדין, אלא מיתה בידי שמיים. מלבד דבר אחד שמותר להרוג עובר, וזה במקום פיקוח נפש, כפי שפסק הרמב"ם, דין רודף. כאשר נשקפת סכנת חיים לאמא, ועוד מעט נלמד בהמשך השיעור מה זה סכנת חיים. כשנשקפת סכנת חיים לאמא, הילד הזה שנמצא בקרבה, דינו כרודף, רודף להרוג את האמא שלו.
במקרה כזה בלבד מתירה ההלכה את ההפלה במקום סכנה, וזה על פי מורה צדק. לפיכך, הדבר ברור שאין כל צד היתר, כלל ועיקר, להפסיק הריון לאישה גם אם משפחתה שרויה במצב כלכלי קשה. ואף על פי שהמשפחה הינה ברוכת ילדים וקיימו מצוות פריה ורבייה, שהרי זה כרצח ממש על פי ההלכה, וצריכים לפתוח בהשם יתברך שהוא זן ומפרנס לכל. לכן חס וחלילה לבצע הפלה בגלל סיבת חוסר פרנסה הנובעת מחוסר אמונה וביטחון בהשם יתברך. כאן ממשיך הרב עוד שורה ושורתיים, שתכף תראו מה אנחנו הולכים לעשות מזה. ולא עוד, אלא שאפילו בהיריון מחוץ לנישואין אסור בהחלט לבצע הפלה. הריון מחוץ לנישואין, זאת הבחורה, הילדה נכנסה בטעות להיריון, אסור בהחלט לבצע הפלה. מלבד כשיש מקרה מסוים של חולי לאישה שנמצאת בהיריון וסובלת מאוד בימי הריונה והרופאים מייצעים לה לבצע הפלה, על האישה לגשת למורה הוראה לשאול שאלת חכם הדבר מותר על פי ההלכה, והרב יורה לה על פי התורה. גם במקרה של סיכון חיים הרופאים מייעצים, לא סומכים על הרופאים לעולם, צריכה היתר מרב מורה צדק עם חוות דעת רפואית. בסיכום מסכם הרב בשורה הזאת, הפסקת הריון לפי ההלכה היא בגדר רצח עובר, ואין לזה היתר גם אם המשפחה סובלת ממצוקה כלכלית ועוני. עד כאן דבריו של הרב עובדיה שליט"א. אני רוצה להוסיף פרטים נוספים בכך. הביאו הפוסקים דבר מוסכם, פנויה שארתה אסורה להפיל לכל הדעות, אם זה מחוץ למסגרת הנישואין, והיא הרתה, אסורה להפיל מה שחוק מדינת ישראל מתיר, ההלכה אוסרת, וזה רצח. מנתונים של צה"ל, עלייה של 16% במספר החיילות ההרות. בשנים 1997-2003 דיווחו 5,960 חיילות בסדיר כי נכנסו להיריון. 6,000 חיילות נכנסו להיריון. עלייה של 16%. 5,960 חיילות דיווחו לרשויות כי נכנסו להיריון. הערכות הן שיש עוד חיילות שהפסיקו את ההיריון אבל לא דיווחו על כך. כפי שאמרנו לפני כן, חצי מהפלות נעשות שלא במסגרת חוקית. בשנת 2003 21.5% מכל 1,000 חיילות נכנסו להיריון. 22% מהחיילות שנכנסו להיריון לא עשו הפלה. 74% מהחיילות עשו הפלה. 74%. 10% מכלל החיילות שנכנסו להיריון לא היה זה הריון ראשון ולא הייתה הפלה ראשונה. אנחנו מדברים רבותיי על 6,000 ילדים של חיילות. זה הריון מחוץ לנישואים, שההלכה קובעת פנויה יהודייה שהרתה אין לה היתר לבצע הפלה. אבל ההלכה קובעת יותר. פוסק בשו"ת שבט הלוי, בת ישראל שהתעברה מגוי אין לה היתר לבצע הפלה. הילד הרי הולך אחרי מי? אחרי האמא. בת ישראל שהתעברה מגוי אין לה היתר. בואו נלך הלאה. אישה יהודייה כשרה שפעם נכשלה באיסור נידה עם בעלה, ומאיסור נידה זה היא התעברה, אין לה היתר לבצע הפלה. שלא תגיד נידה זה כרת, עכשיו אני הולדת ילד עם איסור כרת, אין לה היתר לבצע הפלה. בואו נלך הלאה. שאלה שהובאה בשו"ת אמרי דעת. אשת איש שזינתה, אשת איש שזינתה והתעברה, האם מותר לה להפיל את העובר מפני כבודה או כבוד המשפחה שעלול להיפגם בגלל הסיבה הזאת? היא אשת איש. המסקנה בתשובה בשו"ת אמרי דעת,
אין היתר להפיל את הוולד. אשת איש שזינתה. יש בפוסקים רק סעיף אחד להיתר. איפה? בשו"ת ציץ אליעזר, חלק ט'. אשת איש שזינתה או נאנסה והתעברה אפילו מגוי וחזרה בתשובה, מצדדים גדולי הפוסקים להתיר לסדר הפלה. רק אם אותה אשת איש חוזרת בתשובה, אז תיגש לרב יראו איך לעשות ולצדד להתיר לה את ההפלה. אבל אם לא מדובר בחוזרת בתשובה והיא אשת איש שזינתה, לא מבצעים בהפלה. לא מבצעים בהפלה. אשת איש שנאנסה מותר לבצע בהפלה. כמובן על פי רב. מכל אלו רבותיי, אלו דיני התורה הקדושה, שאם ניקח נתון אחד מהם, שהיריון שמחוץ לנישואין אצל פנויה, אחת שהיא לא נשואה, אסור הלכתית. אז הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת בשנת 2009, בשנה שעברה, 19,570 הריונות אושרו, קרוב ל-20,000 בחסות מדינת ישראל. על פי חוק אישרו את ההפלות האלה. חוקי. על פי הסעיפים שיש להם הריון מחוץ לנישואים, מעל גיל 40, איפה התורה בכלל מתירה דבר כזה? חוץ מדין רודף, שיש סכנת חיים של ממש לאמא בגלל הילד בבטנה, בפשטות אין שום היתר הלכתי. רבותיי, עד כאן דיברתי מתחילת השיעור בהפסקת הריון קיים, שהיא הפלה מלאכותית יזומה שאסורה על פי התורה גם לגויים, כי זה אחד משבע מצוות שהצטוו בני נוח, דינה כרצח על פי התורה. לפני שנראה רבותיי את דעת הזוהר בזה, אני רוצה להקדים עוד שורותיים בדבר נוסף. דיברתי על עכשיו הפסקת הריון קיים שהוא אסור. יש מניעת הריון מראש. מניעת הריון מראש. שיעור הנשים שמשתמשות בגלולה למנוע הריון מראש נע בין 50 ל-80 מיליון נשים בעולם. בישראל משתמשות בגלולות כ-60% מכלל הנשים בגיל הפוריות. 60%. למנוע הריון מראש, לקטול את הזרע מראש. רבותיי, העניין הזה נזכר כבר בתורה בפרשת בראשית. זה היה מקצוע בני דור המבול. התורה אומרת בפסוק, ויקח לו למך שתי נשים, שם האחת עדה ושם השני צילה. אומר רש"י, כך היה דרכם של בני דור המבול, אחת לפריה ורבייה ואחת לתשמיש. זו של תשמיש משקה אותה כוס של עקרין כדי שתחקר. כוס של עקרין פירושו תערובת של צמחים כדי שלא תיכנס להיריון. בכלל זה כל הדברים הקוטלי זרע, משחות, תכשירי קצף, ממרחים, כמוסות, נרות, כדורים, תרסיסים, כל אלו רבותיי מותרים על פי חוק. במדינות רבות בעולם וגם במדינת ישראל, לא רק שהם מותרים, גם החוק מעודד לקחת את אמצעי המניעה האלה, שהם גלולות וכל אלו הקוטלי זרע. רובם ניתן לרכוש בבתי מרקחת ללא מרשם כמעט, מפורסמים בריש גלי. זה על פי חוק. על פי התורה הם אסורים. אלא אם כן הסכים רב מורה צדק, שזה המקצוע שלו, לא כל רב. אני לא יכול להיות רב להסכים בזה. צריך רב שהעסק שלו זה בהלכות נשים. הוא מוסמך להלכות האלה. רב שמוסמך לדברים כאלה, כשבאים ומספרים לפניו, לדוגמה, האישה נמצאת חודשיים אחרי לידה ויש לה 14 ילדים בבית והוורידים שלה בסכנה וכו', אז אותו רב מאפשר לפעמים השתמשות בגלולות כאלה או בדברים מסוימים ל3 חודשים. אחרי 3 חודשים צריך לבוא ולקבל היתר מחדש.
וכן על זה הדרך, אין שום היתר על פי התורה שהאדם לוקח את החוק לעצמו והאישה לוקחת את החוק לעצמה, מה שנקרא גלולת היום שאחרי, פוסטנור 2. אסורה בשימוש כיוון שאישה משתמשת בתרופה הזאת היא נכנסת לחשש גבוה של הפלה. לכן אין להשתמש בתרופה הזאת או בכל דבר דומה על דעת עצמה. מה אומרת ההלכה? תשמעו מה כותב בשוציץ אליעזר על אישה שלוקחת גלולות ללא ידיעת בעלה. אישה שמשתמשת בגלולות למניעת הריון בלא ידיעת בעלה וללא הצדקה של סכנה והיתר מרב, אם הבעל לא קיים עדיין פריה ורבייה, שזה בן ובת, אפילו יש לו 10 בנים אבל אין לו בת אחת, רשאי הבעל לגרש את אשתו והיא הפסידה את כתובתה. והיא הפסידה את כתובתה. יוצאת עם המעיל שלה החוצה מהבית. כך נפסק בשוציץ אליעזר חלק ו' סימן מ"ב. מכל אלה רבותיי, הורינו לדעת. לסיכום אני רוצה לסכם לפני שנראה מה אומר הזוהר הקדוש בנושא. ההיריון לא רצוי, אין היתר להפיל עובר שנוצר בהיריון שאינו רצוי, בין אם הוא מחוץ למסגרת הנישואים, בין אם הוא לא בתארה או מטעמי כבוד משפחה, כמו בחורה רווקה שהתעברה טרם הנישואים, אסורה להפיל את הוולד. זה אחד. 2, עניין הגלולה הזאת, או כל התכשירים שבכלל זה, אסורים בשימוש, היות והאישה שמשתמשת בזה, היא נכנסת לחשש גבוה של הפלה. אין היתר להשתמש בזה ללא הוראת רב מורה צדק. דבר שלישי, אין שום היתר לבצע הפסקת הריון מטעמי בריאות של האישה, או פסול ממזרות או כבוד משפחה, אלא אם כן הדבר נעשה בהסכמת רב מורה צדק. בת ישראל פנויה או נשואה שהרתה לגוי, אין לה היתר לבצע הפלה כלל. ומי שיבצע הפלה בנסיבות האלו, או שייתן יד לבצע הפלה כזאת, דינו כרוצח גמור על פי ההלכה, דינו הוא רצח, איסורו מן התורה, רחמנא ליצלן. זה דיברה מ10 הדיברות שנקראת לא תרצח, וזה לא מעניין אותנו מה אומר החוק. אנחנו צריכים לדעת מה אומרת התורה. התורה קוראה לזה רצח. כל הפלה אסורה, כל מניעה אסורה. אלא אם כן, בכלליות, יש נשקפת סכנת חיים של ממש לאמא. בואו נקרא מדעת הזוהר הקדוש. מה יש לזוהר להוסיף חוץ מאיסור הרצח? אומר הזוהר הקדוש ואמר כי תלתה אינון דדחיין שכינתה מעלמה. 3 עוונות הם הדוחים את השכינה שלא תשרה בעולם. הראשון, השוכב עם הנידה, ב' השוכב עם הגויה, ג' הגורם להמית עובר במעי האישה. וגרמים דדיורה דקודשה ברכו להווה בעלמה, גורמים שדירתו של הקדוש ברוך הוא לא תהיה בעולם, לפי שעל ידי אלו העוונות השכינה מסתלקת מן העולם. ובני נשת צבחין ולה ישתמע כלאון. בני אדם, אפילו אותם שלא חטאו, אתה שלא חטאת, כן? צועקים בתפילה מצרות סילוק השפע, ואין כל תפילתם נשמע למעלה. כי שערי תפילה ננעלים על ידי אלו עוונות. גם הצדיקים תפילתם לא מתקבלת. ואלה נינון, אלו הם 3 עוונות שדוחים את השכינה מן העולם. הראשון הוא מן דשכיב בנידה, מי ששוכב עם האישה נידה. עוון השני, מן דשכיב בבטל נחר, מי ששוכב בבטל נחר, דהיינו עם גויה. עוון השלישי, שהוא הנושא של השיעור שלנו ועליו נעמוד, מן דקטיל בנוי, מי שהורג את בניו, דהיינו העובר דמתעברה איתתה וגרים לקטלה לבמעיה. אותו העובר שהתעברה אשתו גורם להרוג אותו במעיה, על ידי שנותן לה משקה או סם או כל דבר אחר הגורם שתפיל את העובר. דסתיר בניינה דקודשה ברכו ואומנותה דילה, שסותר את בניינו של הקדוש ברוך הוא, היינו שהורג את העובר שבנה הקדוש ברוך הוא במעי האישה באומנות יתרה, בחוכמה גדולה. כמאמר חז"ל בגמרא מסכת ברכות, שהקדוש ברוך הוא צר צורה בתוך צורה, ומטיל ברוח ונשמה קרביים ובני מעיים, ועל זה אמרה חנה הנביאה, אין צור כאלוהינו. פירוש אין צייר כמו אלוהינו שעושה בריה בתוך בריה.
עכשיו הזוהר הקדוש מסביר לנו מה חומרת האדם הזה שגורם הפלה. ואמר, כי יתמן דקתיל ברנש, יש מי שהורג אדם אחר, ואי קתיל בנוי, וזה הורג את בניו ממש. תלתה בשין עביד דכל עלמה ליחיל למזבל. 3 רעות עשה שכל העולם אינו יכול לסובלן כדי מפרש לעלן. ועל דע עלמה מתמוגגה זעיר זעיר ולה ידיע. על כן העולם מתמוטט מעט מעט, ואינו ידוע למה מתמוטט. מתמוטט זה לא רק רעידת אדמה, כפי שאנחנו שומעים לאחרונה, אלא מתמוטט מכל הבחינות. וקודשא בריך הוא הסתלק מעלמה, הקדוש ברוך הוא מסתלק מן העולם, וחרבה וחפנה ומותנה עטיין על עלמה. וחרב ורעב, עצירת גשמים זה רעב, ומגפה באים לעולם. ואלה נינון, ואלו הם 3 רעות שעושה מי שגורם להמית את העובר במעי האישה. דבר ראשון, קתיל בנוי, הורג את בניו. ב' סתיר בניינה דמלכה, סותר את בניינו של המלך ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא יצר אותו, וזה עכשיו סותר אותו. ג' דחיה שכינתה דאזלה ומשתתה בעלמה ולה השכחת נייחה, דוחה את השכינה ממקומה שהולכת ומשוטטת בעולם ואינה מוצאת מקום מנוחה. ועל אלן רוחה דקודשה בחייה, על אלו רוח הקודש היא השכינה בוכה, ועל מה היא תדן בכל הנדינין, העולם נידון בכל אלו הדינים. ואי להוא ברנש, אוי לו לזה האדם, ואי לטב לדלה יתברא בעלמה, אוי לו מוטב לו שלא היה נברא בעולם. ועתה מסיק תכלית דבריו בזה המאמר ואמר, זכאי נינון ישראל דאף על גב דאבו בגלות עד מצרים הסתמרו מכל הנטלתה. אשריהם ישראל שאף על פי שהיו בגלות מצרים נשמרו מכל אלו 3 עוונות, מנידה, מבטל נחר ומקטול זרע, מלבוא על הנידה, מלבוא על הגויה, מלהרוג את העובר במעי האישה. והשתדלו בפרסיה בפריה ורבייה, והשתדלו בפרסיה במצוות פריה ורבייה דכתיב, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ולא מנעו את עצמם מלהוליד בנים. דאף על גב דגזרה התגזרת, שאף על פי שנגזרה גזרה כל הבן הילוד היאורה תשליחו, עם כל זה להשתכח בנאון מדקתיל עוברה במעד איתתה. לא היה נמצא ביניהם מי שהרג עובר במעי האישה. ובזכות הדן נפקו ישראל מן גלותה, בזכות זה יצאו ישראל מן הגלות. אם כן אמר לנו הזוהר הקדוש, שעם ישראל במצרים לא חשבו לא על פרנסה ולא חשבו על מצוקה, ידעו שהדבר הזה אסור אפילו לפני מתן תורה, כי בני נוח הצטוו על הפלת עוברים. דבר הזה אסור עוד לפני מתן תורה, לכן גם הגויים מצווים על זה. אני רוצה רבותיי להסביר עכשיו את החלק מה דינה של האישה המפלת. בעמותת לילך פרסמו כך, בהפלה מלאכותית אפילו תעשה ההפלה באמצעים המתקדמים ביותר ובידי רופא מומחה, יש חשש לסיבוכים גופניים ונפשיים לטווח הקרוב ולטווח הרחוק אצל האישה. זאת אומרת, אישה שעוברת הפלה מזיקה לעצמה בקרוב וברחוק, סיכון גבוה. איפה? בטווח הקרוב דלקות, דימום, ניקוף דופן הרחם. בטווח הרחוק עקרות. אישה שעברה הפלה מלאכותית יש סיכון של 5-10% שהאישה הזאת תהיה עקרה מוחלטת ולא תלד יותר. קרוב בין 5-10%. הפלה מלאכותית יש 30%, יותר מ-30% מהמקרים של חוסר פוריות שקרו לאנשים שעשו הפריה מלאכותית. אישה שעברה הפלה מלאכותית בהיריון ראשון, יש פי 2 סיכון להפלות טבעיות בעתיד. פעם אחת עשית מרצונך, עכשיו יש לך סיכון פי 2 להפיל טבעי. פי 3 סיכון ללדת פגים בלידות הבאות. פי 2 סיכון להיריון מחוץ לרחם, אם זה הפלה ראשונה, ופי 4 סיכון לאישה שעברה 2 הפלות מלאכותיות. נשים שעברו הפלות מלאכותיות יש סיכון פי 2 לחלות בסרטן השד. זה תוצאות של אישה שעוברת הפלה מרצונה, כאשר בראשם היא מסוגלת בין 5-10% כבר לא מסוגלות להביא ילדים לעולם, הופכים לעקרות גמורות.
אני בסוף השיעור כאן אחלק לפניכם דיסק צפייה, סרט שהוציא את זה אגודת אפרת בירושלים. תצפו בסרט הזה, זה לא מיועד לבתים חרדיים, יש שם תמונות של נשים שהם לא... מי שמונח בזה, או מי שיש קרובי משפחה, שיראה להם על נשים שהרופאים אמרו להם לבצע הפלות, או שהם רצו לבצע הפלות, והם מצד עצמם ביצעו הפלות, היו כאלה שביצעו, ועד היום הזה הם לא מסוגלים להביא ילדים לעולם. הנשים האלה מדברות, הפכו להיות עקרות. גם תראו שם, אלה שכן החליטו לשמור על ההיריון, איזה ילדים חמודים ילדו והביאו לעולם. אם כן אישה שהיא עוברת הפלה מיוזמתה, תדע שהיא מסתכנת בבריאותה, בפוריותה, ומלבד זה מחקרים הוכיחו ש10% מהנשים שביצעו הפלה סובלות מבעיות פסיכיאטריות משמעותיות. דיכאון, הזיות, כעס, סיוטי לילה. אם בכלל ההפלה תצליח. מה הפירוש? יש מציאות שהרופאים מבצעים הפלה ולא הייתה הפלה. הילד לא נפל. תינוק נולד ב7/8/2008 פורסם. זוג תושבי אשדוד עברו בדיקה לבריאותו של העובר. אמרו להם הרופאים שהעובר סובל ממום קשה ונדיר. הם פנו לוועדה, ועדה ממשלתית, עובדת סוציאלית, ועוד איזה רופא סנדלר שם, שהחליטו, סנדלר על פי דעת התורה, כן, שאישרו את ההפלה. האם קיבלה את האישור של הוועדה להפסקת הריון, וזרקו לרחמה 2 זריקות מחומר הגורם להמתה של העובר. היא צריכה ללדת כרגע עובר מת. למרות הטיפול, לתדהמתה ולתדהמת הרופאים, נולד תינוק חי במקום תינוק מת. רק בריאה משונה. התעוות עם הזריקות האלה, 6 אצבעות. לא תמיד כשמחדירים חומר, החומר הורג את התינוק. יש גם מקרים יוצאים מהכלל, התינוק נשאר שם, רק מעוותים אותו עוד יותר. השם מרחם, מסכנה האמא. רבותיי, הפלה מלאכותית מסוגלת גם לגרום למוות של האמא. המחקר והסטטיסטיקה העולמית מראה תמותה של 300 ויותר לכל 100,000 הפלות. זה לא אני אומר, כך פורסם באנציקלופדיה הלכתית רפואית של פרופסור שטיינברג על ידי בית החולים שערי צדק בירושלים. התמותה היא 300 אמהות ויותר לכל 100,000 הפלות. שלא תחשוב לה האישה שהיא עושה הפלה וגמרנו, התפטרה ממה שיש לה בפנים. לפעמים זה עולה לה בחיים. הפלה מלאכותית אמרנו מותרת על פי התורה רק כשיש סיכון חיים של ממש לאמא, ואז יש לתינוק דין רודף. רודף להרוג את האם. לכן התורה מפילה הפלה במצב זה. אבל על פי איזה קריטריונים מאשר רב מורה צדק את זה? אני רוצה להקריא תשובה הלכתית שנכתבה בשו"ת תשובות והנהגות של הרב שטרנבוך בירושלים. והוא נשאל אישה שחולת לב וחולת כליות, והרופא מצווה להפיל את העובר כי זה סיכון להיריון. היא חולת לב וזה סכנה שהיא תמשיך בהיריון. והוא כותב, יש לפנינו 3 חלוקות, מתי מורים להפיל ומתי לא. א', כשיש חשש סכנה אבל הוא חשש רחוק, לא מתירים הריגת עובר כיוון שהוא כעין רצח, וצריכים לסמוך על ישועת השם. אם זה חשש רחוק, לא הורגים, לא שומעים לרופא. 2, כשהרופאים לא יכולים להחליט על מידת הסכנה, יש ספק שקול, אם זה סכנה ממשית או שזה סכנה אבל לא ממשית. ספק שקול אצל הרופאים. אנחנו מורים, הרבנים מורים לעשות הפלה במקרה של ספק סכנה. אבל אם האישה מתעקשת ורוצה לסמוך על חסדי השם ואין רצונה לבצע הפלה,
כשהספק הוא שקול, לא נוכל למנוע את האישה ולומר לה תעשי הפלה. היא יכולה לסמוך על רחמי השם וחסדיו. מתי? כאשר הסיכון הוא שקול. לא יכולים להחליט מה מידת הסיכון. זה חשש רחוק או חשש קרוב. אם האישה רוצה להתעקש, הדין איתה. היא לא חייבת לעשות הפלה. חוץ ממקרה שלישי, כשלדעת הרופאים הסכנה קרובה, והסיכויים שהאישה תחיה, לא התינוק, עליו אנחנו לא מדברים, שהאישה תחיה, הם קלושים, אז אנחנו מורים לה לעשות הפלה. הדבר הוודאי ביותר זה רק כשיש חשש של ממש לחיי האישה. אבל אם יש חשש לחיי העובר או לחיי התינוק או שהוא ילד חולה וכו', אין שום היתר לאישה לעשות הפלה אם הילד הוא בעל מום. רחמנא ליצלן. הורינו לדעת רבותיי, הפלות הנעשות שלא על פי ההלכה זה רצח גמור ואכזרי. אני חוזר להקריא את הסעיפים בחוק מדינת ישראל. א', אישה צעירה פחות מ-17 שנה מתירים לה לעשות הפלה. ב', אישה שמלאו לה 40 שנה. איפה אישה לך כזאת? ג', ההיריון נובע מיחסים אסורים לפי חוק או מיחסי עריות ושאינו מנישואין. תורה מתירה לעשות הפלה כשאינו מנישואין. למדנו אפילו עם האבא גוי אין היתר לעשות הפלה. הילוד עלול להיות בעל מום גופני או נפשי. מי יתיר לעשות הפלה במצב כזה? איזה חוק? מה חוק? חוק מסייע לרצח רבותיי. עד כאן למדנו רבותיי על הפלה מלאכותית. למדנו את הגדר, למדנו איך להיזהר מאלו עוזרות ציציאליות, שליחי השטן כפשוטו, גם אם היא חרדית ולובשת פאה ומטפחת ראש, תברח ממנה כבורח מהאש, כן? מכל עובדת סוציאלית, תברח ממנה כבורח מהאש, לא אתה ולא אשתך, אל תתחברו איתם כלל ועיקר, ושעל דלת ביתך לא תדרוך רגלה, כלל ועיקר. אישה צריך לחנך בדת של תורה. אם יש שאלה ויש מצוקה כלכלית, רפואית, בריאותית, יש רב. רב מורה צדק יש לו את הכלים ואת הכללים ההלכתיים, גם בדברים שאמרתי כרגע שאסור לעשות הפלה, זה החוק היבש. לרבנים יש לפי הנסיבות תתי סעיפים וסעיפים לפי המצב והעניין שלפניהם, שקיבלו את כוח התורה. הם יכולים להתיר בין בביצוע הפלות של ממש, בין בלקיחת אמצעי מניעה מראש, שזה גלולות וכיוצא בהם. אין שום היתר לאדם להיות שופט על דעת עצמו ולקחת את ההיתר בידיים. הכל נעשה על פי דעת תורה. נקודה. מכאן אני רוצה לעבור רבותיי לחלק השני שלנו, והיא הפלה טבעית. הפלה טבעית בלתי נמנעת במעשה האדם. למה עשה אלוקים ככה? הזוג רוצים ילדים, האבא והאמא רוצים ילדים, אבל לצערם האישה מחזיקה מעמד קצת זמן ואופ, הילד נפל. איזה צער, איזה עוגמת נפש. כלל ראשון שנדע, אדם צריך להשתדל על פי דרך הטבע, שזה אומר כשכבר נושאים אישה, כתוב בספר חסידים, צריך אדם לבדוק, רוב בנות הולכים אחרי האם, ואם האמא הייתה מפלת נפלים, יש סיכוי גדול שגם הבת תהיה ככה. זה דבר תורשתי, לכן צריך להיזהר כשנושאים אישה, לבדוק האם האמא שלה הייתה אחת מפלת סדרתית, ואז צריך להיזהר בזה. הפלות טבעיות מתרחשות בשכיחות של 15-20% מכלל ההריונות. 15-20%. יש הלכות רבות באישה מפלת, ואציין 1 ו2 לפני שניגש לדון בעניינה. אישה שהפילה וחזרה והפילה, אם זו אישה שהפילה פעמיים, נקראת הוחזקה לנפלים. לא פעמיים אלא 3. 3 פעמים. הפילה וחזרה והפילה וחזרה והפילה. ההלכה היבשה אומרת, כמובן כל דבר צריך לעשות שאלת חכם, הבעל נותן כתובה ומגרש אותה. והיא מותרת להינשא לאחר, ויש מהראשונים שאומרים שהיא יוצאת גם בלי כתובה, ולא תתחתן אלא עם מי שיש לו כבר בנים. אישה שמוחזקת להפלות. חזקה למפלת זה 3 הפלות, לא משנה אם היא הפילה מאותה סיבה או בכל פעם מסיבה אחרת.
אישה ש3 פעמים רצופים הפילה, זאת נקראת מוחזקת להפלות, ולא תינשא אלא לאדם שיש לו בנים כבר. אישה שהפילה פעמיים בגלל שצמה בכיפור, צמה בכיפור והפילה פעמיים, האישה הזאת מותר לה לאכול ביום כיפור. כך נפסק, כך פסק בשו"ת אבן ישראל ועוד. זאת מוחזקת להפיל מחמת צום, תעשה שאלת חכם ויתיר לה. אנחנו רוצים לראות עכשיו בפנים הזוהר הקדוש, מפני מה הקדוש ברוך הוא גורם לפעמים לאישה ללדת ולמות עם הוולד ביחד על שונאי ישראל, שזה דבר ידוע לנו הגמרא מסכת שבת, ומשם נלך ללמוד למה לפעמים הקדוש ברוך הוא גורם הפלה לוולד, רק הוולד מת, ולמה לפעמים הקדוש ברוך הוא משאיר את הוולד בחיים. נקרא את המאמר הזה ברציפות ונראה כמה אור יש בו. תניא אמר רבי שמעון, מפתח של חיה בידו של הקדוש ברוך הוא, ובעוד שהיא יושבת על המשבר, הקדוש ברוך הוא מעיין באותו הוולד אם ראוי הוא לצאת לעולם, ואז פותח הקדוש ברוך הוא דלתות בטנה ויוצא הוולד אם הוא ראוי לצאת, ואם לא, ואם אינו ראוי לצאת לעולם, אז לפעמים הקדוש ברוך הוא סוגר דלתותיה ומתו שניהם, גם האמא וגם הילד. ואם תאמר, למה אם הוולד רשע מתים שניהם? מה שמה האמא? נניח הילד הקדוש ברוך הוא הרג אותו כי הוא היה רשע, תכף נראה מה ומו. אבל למה האם נענשת בגלל פרי בטנה? על זה אמר אלא אחית נינן, אלא כך למדנו, על 3 עבירות נשים מתות בשעת לידתן, על שאינן זהירות בנידה ובחלה ובדלקת הנר. רצה לומר זהו הטעם שהנשים מתות, ועל זה אמר רבי שמעון שאם יש בה אחד מאלו העוונות, אז תמות גם היא עם ולדה. בכלל זה, רחמנא ליצלן, זה אישה שמונעת את בעלה מלקיים את המצווה של פריה ורבייה, שעונשה הוא לא פשוט, כפי שמסרנו בשיעור אחר, צעקת היולדת ורחבנו שם. יש מציאות, אמר לנו הזוהר, לפעמים הקדוש ברוך הוא הורג גם את האמא וגם את הוולד. האמא כי היא עברה על 3 מצוות, נידה, חלה והדלקת הנר. הבן, למה הוא נפל? למה הוא מת גם? כי הוא רשע. שאלה נשאלת, מה הקדוש ברוך הוא, כל ולד שנופל זה ילד רשע, נשמה של רשע? בואו נקרא בפנים. ואם אין בה אחד מאלו עוונות, והוולד אינו ראוי לצאת לעולם, אז היולדת חיה, אבל הוולד נעשה נפל. על זה אמר רבי יצחק, למה אישה מפלת פרי בטנה? אלא אמר רבי יצחק, הקדוש ברוך הוא רואה אותו עובר שאינו ראוי לצאת לעולם, ומקדים להמיתו במעי אמו. הרי שיש לפעמים שהוולדים מתים, שנאמר, הנפילים היו בארץ בימים ההם, מפרש הנפילים כתיב בלא יוד ראשונה, הרומז על הנפלים. ולמה היו נפלים? בשביל מה שכתוב שאחרי כן באו בני האלוהים אל בנות האדם וילדו להם בזנות וירבו ממזרים בעולם. כדי שלא להרבות ממזרים, המית אותם הקדוש ברוך הוא בעודם במעי אמם. ומה שכתוב הם הגיבורים אשר מעולם, פירוש שאין גיבור ופריץ ועריץ כמו הממזר, שהם מתגברים ועושים רעה לאחרים, ועליהם נאמר אנשי השם, פירוש שהכל יכירו לקרותו השם הידוע ממזר, דכיוון שרואים מעשיו שהוא פריץ ועריץ וגיבור, הכל יקראו אותו שם. מה אמר לנו הזוהר? אם אתה רואה לפעמים שיש נפל, הנשמה הזאת הייתה ראויה להיות, כרגע אנחנו לומדים כך, תכף נראה עוד דברים, הנשמה הזאת הייתה ראוי לצאת איזה רשע שיחטא וירבה ממזרים בעולם וכו'. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מראש הוריד אותו בתור נפל. נשאל את עצמנו שאלה, אז מאיפה יוצאים כל הרשעים האלה שכן חיים? אתה רואה שאם הקדוש ברוך הוא הורג כל נפל שהוא ראוי להיות רשע, אז לא היה צריך שיהיה רשעים היום בכלל. אז מאיפה יוצאים הרשעים האלה שכן נשארים בחיים? עונה לנו הזוהר הקדוש ומפרש. ואתה רוצה לפרש למה יוצא רשע לעולם. למה יש כאלה שלא הופכים להיות נפלים אפילו שהם רשעים? ולא כל הרשעים נעשים נפלים. ואמר ומה דאמר רבי שמעון, הקדוש ברוך הוא מעיין באותו הוולד, דע אין לך רשע בעולם מאותם הרשעים היוצאים לעולם שאין הקדוש ברוך הוא מעיין בו ולא עושה אותו נפל, ורואה אם אותו הגוף יניח בן צדיק וכשר, או שיציל לאדם מישראל ממיתה משונה,
או שיעשה טובה אחת, ובשביל כך הקדוש ברוך הוא מוציאו לעולם. לפעמים רואה הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות אותו נפל, הוא רשע, אבל זה ישאיר בן צדיק. או יעשה טובה לאיזה צדיק, משאיר אותו הקדוש ברוך הוא בעולם שלא יהיה נפל, אפילו שהוא עתיד להיות רשע. הנה סיפור ומפרש, כי ביומו ידי רבי יוסי אבו אינון פריצי דאבו משדדה בתוריה. בימי רבי יוסי היו אותם פריצי ישראל שהיו גוזלים וחומסים בנהרים, עם פריצי אומות העולם יחד עם פריצי הגויים. הייתה מאפיה יהודית, משתתפים עם הגויים שם, רשעים יהודים. ואחד משק חברנש ותפסלה לקטלה, כשמצאו אדם ותפסו אותו להורגו, אבו אמרין למשמח, היו שואלים אותו מה שמו. אי אהבה אמר יהודאי אבו, אז לי נימה ומפקין למנטוריה. אם היה יהודי, היו הולכים עמו ומוציאים אותו מן הערים. רצה לומר, ליוו אותו, לשמור אותו עד שיצא ממקום הסכנה. מי ליווה אותו? אותם השודדים היהודים. ואי אהבה ברנש אחרינה קטלל. ואם היה אדם אחר מאומות העולם, היו הורגים אותו. ואהבה אמר רבי יוסי, ורבי יוסי אמר עליהם, על השודדים היהודים האלה, התחזו נינון בכל אלה מעלה עלמה דעתה. ראויים אלו השודדים על ידי זכות זו, שהתעוררו לשוב בתשובה, ועל ידי זה לזכות להיכנס לעולם הבא. אלה רשעים יהודים, שודדים, שהצילו יהודים אחרים מידי שודדים. אז אמר לנו הזוהר הקדוש כרגע כלל, שעוד מעט נלמד עוד פרטים בזה, בדרך כלל כשאתה רואה נפל, זה היה ראוי להיות נשמה של רשע. אז הקדוש ברוך הוא הוריד אותו מעולם לפני שיצא ויהיה כאן רשע. ולפעמים הקדוש ברוך הוא כן משאיר אחד כזה, למרות שגלוי וידוע לפניו שהוא עתיד, יש בחירה לאדם, רק גלוי וידוע לפניו מה עתיד להיות, למרות שהוא עתיד להיות רשע, בגלל שהוא עתיד להעמיד בן צדיק, או שעתיד לעשות טובה, או איזה הצלה לישראל. כך אמר לנו הזוהר הקדוש. בואו נסתכל מה אומרת הרפואה, ואיזה סיבות מנו לנו חז"ל. אנחנו למדנו בזוהר הקדוש כרגע, שנפל זה בסיבת הרשע שלו, וזה לטובתו. שאלה נשאלת, מה אשמה האמא? מה אשמים ההורים? טוב, זה היה עתיד להיות רשע, אז הקדוש ברוך הוא הפיל אותו. אבל האמא שסחבה את ההיריון, והיא מסכנה, יש כזאת 9 חודשים, כל הזמן הבוביק והפופיק שלה בבטן, והכינה את עצמה, והכנה ללידה וכו', ופתאום מסכנה, איזה עוגמת נפש, כל התהליכים בגוף והכל מתנפץ. 40% מההפלות הטבעיות, הרפואה אומרת, לא ניתן לאתר להם סיבה. לא ניתן לאתר סיבה. 60% מהם אומרים שמוצאים סיבה כמו בעיה גנטית, הורמונלית, זיהומית. חז"ל מנו לנו מספר סיבות להפלות טבעיות. כלב נובח שמפחיד את האישה, מסוגלת להפיל. הגמרא מביאה סיפור על אישה שהפילה מפחד של כלב או חיה אחרת. עובר שמריח ריח תבשיל, והאישה מתאווה לאכול מדבר מסוים, אם היא לא תאכל מאותו דבר, מסוגלת להפיל את עוברה. אישה שדורכת על ציפורניים, אישה נידה שדורכת על ציפורניים, בפרט אם זה ציפורניים של אישה מעוברת שדורכת על ציפורניים, בפרט אם הציפורניים הם ציפורניים של אישה נידה. אישה ששותה יין חי בכמות מרובה, מסוגלת להפיל את עוברה. אלו ועוד סיבות וגרמות שאישה מפילה את ולדה. אבל הזוהר הקדוש אמר לנו טעם פנימי, כי הנשמה הייתה ראויה להיות איזה נשמה פגומה שחוטאת, לכן הקדוש ברוך הוא גלגל סיבוב על ידי אחד מהנתונים האלה שהעובר ייפול. אבל שאלה שוב נשאלת, מה אשמה האמא? מה אשם האבא? בכל התלמוד מצאנו סיבה אחת, על כל פנים עד כמה שידוע לי. הגמרא מסכת שבת, דף למד ב' עמוד ב' אומרת, רבי נחמיה אומר, בעוון שנאת חינם, מריבה רבה בתוך ביתו של אדם, ואשתו מפלת נפלים. כך אומרת הגמרא, שנאת חינם. שונא את השני בלי הצדקה. התורה לא מתירה לשנוא שום יהודי, גם אם הוא עשה לך רע. רק יהודי שעובר על התורה והמצוות, מצווה לשנוא את הרע שבו ולא אותו. אין היתר לשנוא יהודי גם אם הוא עשה לך רע. משנאיך השם אשנא. את מי מותר לשנוא?
את המשנאים שלך, מי שעובר על הדת, אבל גם לא אותו, את הרע שבו אתה שונא, לא את היהודי עצמו. ואם יש שנאת חינם, הוא לא עשה לי כך, ביקשתי ממנו הלוואה, ולא הלווה לי, אז מהיום הוא עובר ברחוב, מעקם את האף, לא מדבר איתו. זה שנאת חינם. חייב להלוות לך. לא רצה להלוות לך, אז מה קרה? וכן על זה הדרך, נראה לו שאמרו עליו כך, נראה, בעוון שנאת חינם. בספרי המפרשים מצאנו סיבות וסגולות נוספות לכאן ולכאן. רבי נחמן מברסלב, זכותו יגן עלינו, אומר, בעוון פגם אמונת חכמים. כשלא מאמינים לדברי חכמים, הרב אמר דבר מסוים ומזלזלים בזה. בעוון זה אישה מפלת. כותב רבי חיים פלאצ'י בשם גורי רבנו האריזל, אדם שהוא קמצן ואינו נותן צדקה, אשתו מפלת נפלים. וזה נרמז בפסוק, פיזר נתן לאביונים, ראשי תיבות נפל. רחמנא ליצלן. שמי שאינו נותן לצדקה, רחמנא ליצלן, אשתו מפלת נפלים. לעומת זאת כתבו הספרים, כותב רבנו המהר"ם מרוטנברג, שמנהג הראשונים היה, החתן ביום החופה מחלק צדקות. למה? אחד מהמעלות של הצדקה, שהאישה לא תפיל נפלים. וצפונך תמלא בטנם, יסבעו בנים. איך כתוב אחר כך? אני בצדק אחזה פניך. אם בצדק יש צדקה, אז צפונך תמלא בטנם. בכתבי המקובלים כתבו במהותו של אותו עובר שנופל, מי שאשתו מפלת נפנים, תדע שיש נשמות שהם דינים תקיפים, בלי מיתוק. ולכן הילדים האלה לא יכולים להחזיק מעמד והם נופלים. מה התרופה לזוג הזה? כתבו המקובלים, כותב רבנו מאיר פפירש בספרו מאורי אור, התרופה לאנשים האלה, אם אלה נשמות, מביאים נשמות של ילדים בעלי נשמה של דינים תקיפים, בלי מיתוק, האיש ואשתו השתדלו בכל המצוות שהם מסוגלים למתק דינים, כמו כשמתפללים בכי במתק דין, או אפילו כשהם לא מתפללים בבכי, אלא נפל עליהם בכייה בגלל דבר מסוים. קרה איזה משהו, בגלל זה הם בחרו, בענייני העולם הזה. מיד יסבו את הבכי הזה והתפללו על הילדים. דמעה ממתקת דין. דבר נוסף, כשהבעל עושה קידוש בליל שבת, קידוש בליל שבת, כשמוזגים בכוס קידוש, או בכוס ברכת המזון, את היין, על ידי 3 טיפות מים, זה נקרא מיתוק הדינים. אם האישה תשתדל בזה להביא את המים, למתק את הדינים, תזכה למתק את הדינים. דבר נוסף זה שופר. שופר ממתק את הדינים. לכן בני הזוג האלה יקנו שופר וישאילו אותו לבית הכנסת. ייתנו לתוקע שיוציא את הרבים ידי חובה. הם משתדלים בדבר שממתק את הדינים. יחלקו יין בערב פסח לנצרכים. יין בערב פסח ממתק את הדינים. גם לברית מילה, כשעושים את הברית על כוס יין, תשתדלו אותם בני זוג להביא יין לקידוש באותה שעה. בספר המידות כותב רבי נחמן מברסלב מספר סגולות שהן סגולות. מה הן? דבר ראשון, אם אישה טוחנת קמח או לשה מצות של פסח, טוחנת קמח או לשה את המצות, סגולה שלא תפיל. דבר שני, אישה שמפלת נפלים לא תלך בקישוטי זהב. לא תשים עליה שום תכשיט של זהב, לא טבעת, לא שרשרת, לא צמידים, לא עגילים של זהב, לא תניח עליה תכשיטי זהב. ויש שרצו להביא טעם לפה, למה לא תשים עליה זהב וכו'. כתוב על הנפילים, היו בארץ, היו ענקים מלשון תכשיט זהב. עוד כתב רבי נחמן, סגולה למפלת נפלים שתישא אצלה תמיד מגנט. למה מגנט תהיה אצלה תמיד? הפסוק אומר, וצפונך תמלא בטנם, והמגנט תמיד נוטה לצד צפון. לכן וצפונך תמלא בטנם, יהיה אצלה תמיד אבן המגנט. גם תישא אצלה חתיכת עץ מקבר של צדיק. איפה שיש קבר של צדיק, בחצר שם יש איזה עץ, תיקח חתיכה אחת,
תשים אצלה תמיד. דבר נוסף, אישה שהיא מפלת, תישא אצלה מטל, המים של הטל בבוקר, תסחב איתה תמיד את המים של הטל האלה, כתוב כי טל אורות תלך וארץ רפאים תפיל. יש סגולה נוספת שתמכור את העובר שלה. תמכור את העובר, זה הובא כבר בספר חסידים. אדם שבניו לא מתקיימים, ילך לפלוני, תלך האישה הזאת כשהיא בהיריון, ופלוני יגיד אני קונה את הילד הזה שבבטן שלך. מהיום הזה ועלה, ייתן להם משהו סכום, מהיום הזה ועלה, הבן הזה שייך לו. לא שייך לאותה אישה. ולכן אם נגזר איזה גזרה על אותה אישה מאיזושהי סיבה, לא יכול לחול עליו הדין, אלא הילד הוא שלו. כותב רבנו אחידה, כך מובא בספר חסידים, כותב רבנו אחידה, בראותי דברים אלו אין אני, נהניתי מזה. וכך נוהגים בגלילות תורגמה ומתקיימים. כך נוהגים בטורקיה, בארצות ישמעאל, היהודים שחיים, שמוכרים את העובר והילד מתקיים. עוד סגולות שהובאו, מובא בשם הרב מסלנט, סגולה ביום שקודם התפילה, אישה שמפלת נפלים, ביום שקודם התפילה, תקנה סכין קטן, במחיר הראשון שיבקשו ממנה. מה שיבקשו היא תיתן, בלי ויכוחים. ותישא את הסכין איתה לבית התפילה, ומשעה זאת תלך עם הסכין הזה יום ולילה. ובלילה תניח את הסכין מתחת מראשותיה, מתחת לכרית, כמובן עטוף טוב, כן? וכך תנהג עד שהתינוק יהיה בן חודש ימים. סגולה נוספת שהובא בשם בעל הלשם שבו והחלמה, המקובל, כך מובא בספר תשובות והנהגות, בדוק ומנוסה, שהבעל לפני שקוראים בתורה, מוציאים ספר תורה, יאמר בכוונה גדולה את הפסוק, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. יאמר את זה אות באות, מילה במולה, ושם כתוב סגולה בדוקה ומנוסה. סגולה נוספת שהובא בספר סגולות ישראל, והיא אישה מעוברת שלא תפיל, שתקנה מפה חדשה לספר תורה. אבל מה תעשה? יש מפה שאוחזים בה לספר תורה. המפה הישנה תיקח לעצמה ותקשור את הבטן שלה. המפה הקיימת של הספר תורה, אותה תיקח, תקשור את בטנה, אבל לא לחלוטין, אלא תיקח את זה, כל זמן שהיא מעוברת תקשור את בטנה, אחר כך תחבס ותחזיר את זה לבית הכנסת. ולבינתיים תקנה מפה חדשה שיהיה שם ותשאיר את שניהם שם. בסוף תשאיר את שניהם שם. יש סגולה שהובאה בגמרא, והיא מפורשת בגמרא, והיא נקראת אבן תקומה. אבן תקומה זה אבן שנושאות נשים עוברות, שלא יפילו, זה מובא בגמרא מסכת שבת, דף ס"ו עמוד ב', יוצאים באבן תקומה, פסק את זה הרמב"ם להלכה, וכך בשולחן ערוך, סימן ש"ג. רש"י אומר, אבן שאישה נושאת איתה שלא תפיל. תכף נראה מה זה האבן הזאת. המפרשים והפוסקים, אם תחפש בספרים שלהם, יש חילוקי דעות, מה זה בדיוק האבן הזאת. אבל יש משפחות בירושלים ובבני ברק שיש להם את האבן הזאת, והם משאילים את זה בתור גמח לאישה מעוברת שמסוכנת להפלה, או אפילו לא מסוכנת, אישה שרוצה שמירה, משאילים לה את זה לימי עיבורה. מה זה האבן הזאת? כותב על האבן הזאת בשו"ת מהרש"ל. זה אבן שבפנים היא חלולה, ובתוכה יש עוד אבן קטנה שהיא לא דבקה בה, אלא מונחת בה. ונשמע הכל, כשאתה מנענע את האבן הזאת, אתה שומע עוד אבן אחת מבפנים שמקשקשת. וכך כותב המהרש"ל, אבן תקומה אני ראיתי, אבן חצץ, שהוא בתוכו חלול, ואבן קטן בתוכו כענבל בזג, כמו פעמון. וכן הוא נברא מששת ימי בראשית, ואמרו שהיא אבן תקומה. וזה האבן ניסיתיו כמה פעמים, וחז"ל אמת ודבריהם אמת. ידוע האבן הזאת מצויה, הגמרא אומרת לא רק האבן הזאת, כל כך הסגולה של האבן הזאת, שמי שיקח את האבן הזאת וישקול אבן אחרת כנגדה, או כל דבר אחר ישקול כנגד האבן הזאת, האבן ששקלת כנגד האבן הזאת יש בה את אותה סגולה. דבר, ככה אומרים חז"ל, במשקל ששקלו כנגדו. אישה אפילו שלא מפלת, אלא היא רוצה שמירה, אפילו אישה שלא התעברה בכלל עדיין, ורוצה לסחוב איתה, כדי שאם יהיה קליטה היא תיקלה טוב, מותר לה לקחת אבן כזאת, וזו אבן מסוגלת.
אנחנו רוצים לראות בזוהר הקדוש, התורה רוצה שהאדם יעשה סגולות, שלא יהיו הפלות. משום שיש גם חודשים בימי העיבור של האישה שהם מסוכנים יותר. בואו נקרא בפנים הזוהר. ביער החמישה יאיב בתוקפה דגבורה להתגברה. בחודש החמישי נותן הקדוש ברוך הוא כוח הגבורה להתגבר, דלה ישלוט עליה בבטן אימה למעבד לנפל, שלא ישלוט עליו הסמכמם בבטן אימו לעשות אותו נפל. ונקט עניין זה בחודש החמישי, כי רוב נשים המפילות ולדן הוא בחודש החמישי שהוא מצד הגבורה. יש לנו חוכמה, בינה, דעת, ואחר כך חסד, גבורה. הגבורה היא חמישית, לכן החודש החמישי צריך יותר להשתדל בסגולות, יותר בתפילות. בואו נראה בזוהר הקדוש על צדיק שהיה ראוי להיות נפל. לא רק רשעים נופלים, יש לפעמים גם צדיקים. אומר הזוהר הקדוש, כיוון שהגיע האדם הראשון לראות את דוד המלך, חמל דלאהבו לחיים כלל, ראה אותו שאין לו חיים כלל, רצה לומר ראה נשמה אצולה ממקום גבוה, ובבואה להתלבש בגוף נעשית נפל ומסתלק. והאדם הראשון היה מושרש בחוכמה שממנה משך החיים, לכך נתן לדוד חיים ממש. כיוון דחמה האדם הראשון כך, כיוון שראה האדם הראשון כך, יאיב למשנוי 70 שנים. נתן לו משנותיו 70 שנה. וינון 70 שנים דחיי דוד מלכה, והם 70 שנה של חיי דוד המלך. וחסרו מאדם קדמה 70 שנים וינון 1000 שנים דילה. לכן חסרו לאדם הראשון 70 שנה מאותם 1000 שנים שהיה לו לחיות. אז מה הורנו לדעת? דוד המלך היה ראוי לעשות נפל. למה? כי היה לו נשמה ממקום גבוה. אז זה לא רק שהילד נופל בגלל שיש לו נשמה של רשע ולכן הוא נופל, שלא ירבו רשעים בעולם, אלא לפעמים ההורים לא ראויים לקבל את המתנה הזאת. צריך כלים, ההורים או העולם, שיזכו לבן כזה. לכן הבן הזה נפל. מה קורה בנה ובנה? כשהאישה לא רצתה להפיל והילד נפל, פשוט אין לה חטא, אלא יש לה תיקון גדול בזה. היה הילד הזה צריך להיות בבטנה, זמן שנגדר מהשמיים, זה התיקון שלו. היה צריך להתקן שם, להשתלם, ואחר כך חוזר למקומו למעלה. לפני כן אני הבאתי סיבה אחת, ואמרתי, למה יש צער לאישה, ולמה יש צער לאבא? אמרתי, בעוון, שנאת חינם, אז האמא והאבא סובלים. אבל יש עוד סיבה אחת. תשמעו, חוץ מזה שאמרנו שצריכים להיות ראויים לקבל מתנה גדולה מהשמיים, כך כותב בספר נבחר מפנינים, כל דבר שהוא פחות ערך הוא בא בזול, אתה מוצא אותו. אגר, אתה רואה טיק-טק התעברה, ילדה. אבל שרה שהייתה צריכה לקבל דבר ערך, לקח לה זמן. אבל אני רוצה כרגע להסביר קצת באופן הנסתר על פי הזוהר, סיבה למה אישה קשה לה להיכנס להיריון, וגם אם היא נכנסת להיריון לפעמים היא מפילה נפלים. את הסיפור הזה כותב לפנינו רבנו הרמ"א מפנו, רבי מנחם עזריה בספרו. התורה אומרת בפרשת בראשית, ויקח לו למך 2 נשים, שם אחת עדה ושם השנית צילה. אומר רש"י, כך היה דרכם של דור המבול, לוקחים 2, אחת לתשמיש לילדים ואחת סתם ליהנות ממנה, ואותה היו נותנים לה כושל עיקרים, אמצעי מניעה. מי הייתה של פריה ורבייה? עדה. למה? שהייתה מגונה עליו ומוסרת מאצלו. עדה מלשון אחת ששרה ממנו. צילה הזאת של תשמיש היא יושבת תמיד בצילו. אם כן עדה הייתה מיועדת לפריה ורבייה. צילה הייתה להנאה, אותה הוא היה משקה כושל עיקרים. למך אלה היו 2 נשותיו. בא רבנו הרמ"א מפנו וכן הביא דברה בספר סדר הדורות. אל למך התגלגל אחר כך באלקנה. ושתי הנשים של אלקנה, חנה ופנינה, היו גלגול עדה וצילה. עדה זאת היא פנינה. למה? פנינה זה לשון פנינה, מלשון אבן יקרה, וגם עדה זה לשון תכשיט. כשם שהיה לפנינה ילדים, לעדה ילדים אז, היה לפנינה עכשיו ילדים. אבל צילה זאת חנה, והיות צילה מלשון שהיא יושבת בצילו. חנה על שם שהיא חונה אצלו תמיד. בגלל שאז
צילה לקחה סממנים למנוע הריון, לא יכלה עכשיו בגלגול הזה להיכנס להיריון בקלות. לתקן כוס של עקרים, לתקן כוס של עקרים, לכן עכשיו חנה אין לילדים. עד שיצא כל מה שנשאר במעיה מכוס העקרים ששתתה אז. כל הכדורים, כל התרופות שלקחה בגלגול קודם, עכשיו צריכה לסבול בגלגול הזה עד שיהיה לילדים. כך כותב רבנו הרמה מפנו. אז אישה שלוקחת גלולות או לוקחת כל האמצעים האלה בין מראש בין בסוף, תדע, או עשתה הפלות יזומות, זה תיקון מגלגולים קודמים. לכן כרגע קשה לה להיכנס להיריון, וגם אם כן אז היא מפלת. אף על פי כן אנחנו לא נביאים ולא בני נביאים. התורה ציוותה אותנו לעשות השתדלות בדרך סגולה, בדרך שמירה, אם זה על ידי כוונות וייחודים. מי שיודע, רבנו אריזל בספר שער רוח הקודש אומר סגולה שלא תפיל אישה פרי בטנה, שהבעל יגיד לפני השינה כל יום מזמור לדוד יענך השם בעת צרה, שם כתוב גם איך ומה ומו. כותב רבי חיים ויטל, אני בדקתי וניסיתי וזה עובד, ואם יש שם קדוש שכולנו יכולים לדעת אותו. כותב בספר קהילת יעקב לבעל מלוא הרועים, זה היה מקובל גדול שכתב אנציקלופדיה בשמות הקודש, והוא כותב ככה: כל אישה מתעברת צריכה את כוח מידת הבינה כדי להעציר ולהקמית את הטיפה ברחמה שלא תפלוט אותה. צריך משהו שיתפוס את הטיפה שלא תיפול. והכוח הזה, השם הקדוש הזה נקרא, אני רק אומר את האותיות, אסור לקרוא אותו, כף אי תף. זה השם שלו. ראשי תיבות כל הנשמה תהלל. כל הנשמה תהלל. ועוד הרבה פסוקים. הכוח הזה מקמת ועוצר, מלשון לא חהתה עינו. בכוח השם הזה ששייך למידת הבינה, עוצר את העובר ברחם של האם שלא תפיל. כך הוא מביא גם כן בשם רבנו הרעב"ד, שזה מקמית טיפת הזרע שלא יפלוט אותה החוצה ואת העובר שלא ייפול. זה נרמז רבותיי בפסוק ויאמר שוב אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. אליך כעת חיה, סופי תיבות, אליך כף, כעת תף, חיה אי, זה השם. אליך כעת חיה, סופי תיבות, זה השם שממונה על ההיריון ולשרה בן. זה מה שנרמז בהגר. בהגר כתוב אינך ערה ויולדת, סופי תיבות אינך ערה ויולדת, יוצא השם הזה כף אי תף. למה? כי הגר הפילה לפני כן, לכן בא המלאך ואומר לה אינך ערה ויולדת, הפעם לא תפילי. כתבו הספרים הקדושים. לכן טוב לכוון בשם הקדוש הזה בשעת תפילה לבנים, ובשעת תשמיש כשאדם נמצא עם אשתו, בפרט אדם שאשתו מפלת נפלים, תכוון כל פסוקים שמורים על כך. יש פסוקים, כל הנשמה תהלליה, יש בעלינו לשבח, כתוב שמך ולך נאה להודות, בהרבה מקומות. תכוון את השם הזה כף אי תף, תכוון, לא להוציא בפה, תכוון אותו, זה סגולה לעצור את טיפת הוולד שלא תהיה נפל, שלא תיפל. גם משה רבנו, הנשמה שלו כמעט עמדה להיות נפל. ובאו מלאכים בכוח השם הקדוש הזה שאמרנו, ונשמרה משמתו אז כך. בואו נקרא את זה מפורש בזוהר. אומר הזוהר הקדוש, ובאי שעתה דנפק לנחתה להרע בזרע דלוי, באותה שעה שיצאה נשמת משה לרדת לארץ להתלבש בזרע איש מבית לוי שהוא עמרם, ולהתעבר בבת לוי שהיא יוכבת. התעדכנו 425 בוצינין למלכה. נתעדכנו תף כף אי נרות למלך ברוך הוא, שהוא סוד שם כף אי תף, שהוא השם השמיני מאב שמות הקדושים, ו425 גליפין ממנה נוספו לאור רוחה להתרה, ותף כף אי חקיקות ממונים שהם מלאכי מעלה שנחקקו ונשתלשלו משם, ליוו את נשמת משה לשומרה בבטן אמו, כדי שלא ישלטו בה החיצונים ושלא יהיה נפל. השם הזה יוצא אחוריים של השם שדי. שין, מה עוד שבא אחריו השין של שדי? תף. דלת, מה עוד שבא אחריה? היי.
י' של שדי עם האות שבא אחריה, כף. אם כן, אחוריים של שם שדי, זה השם הקדוש שמסוגל שהאישה תערער בו, שהגבר יערער בו, שיכוונו אליו, ואז הטיפה תעצר בבטן האישה. אני רוצה לסיים את השיעור בעזרת השם יתברך במסקנות שלפנינו, עם עוד איזה גרגיר ושתיים. פוסק בשו"ת ציץ אליעזר, כך, ששם כתב תשובה ארוכה מאוד בזה. כל בני ישראל מוזהרים באזהרה חמורה לא לנהוג קלות ראש בהפסקת הריון. אחריות גדולה מוטלת בזה, אין על השואל ואין על הנשאל. כי הרי אפילו אומות העולם מצווים על כך. מניעת הריון אינו דבר פשוט. זוג שמונע עצמו מלהביא ילדים מרחיק את ביאת משיח. מרחיק את ביאת משיח, כי כך אמרו חז"ל בגמרא, אין משיח בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף, עד שירדו כל הנשמות של הילדים שצריכים לרדת לעולם הזה. 50,000 רבותיי בארץ כאן, כל שנה נופלים. אולי יכלנו לקרב את הגאולה. חייבים לעשות שאלת רב מורה צדק, כדי לקבל תשובה מדויקת, האם מותר להשתמש באמצעי מניעה, באיזה סוג, באיזה אופן, אין לפסוק שום דבר הלכה ללא פוסק מוסמך. וכשאומרים לרב צריך להציג לפניו את המצב בדיוק, והוא ייתן החלטה לאור מצבם. מה יעשה אדם ונכשל בדבר זה? לא ידע, כן ידע, בין איש, בין אישה, לא ידעו וביצעו ועשו ולקחו כדורים למניעה ולקחו ועשו והפילו וחשבו שהחוק קובע והרופאים קובעים. יש תשובה אחת שאני מכיר אותה, שהיא נקראת תשובת המשקל. תשובת המשקל, א', מהיום והלאה תיזהר, ב', תעזור לאחרים שלא יפילו. יש בירושלים אגודה שנקראת אגודת אפרת. אני אחלק לפניכם תכף גם חומר שלהם, חוברות, וגם בעזר השם יתברך דיסקים. האגודה הזאת עוסקת יומם ולילה, ללא תמורה. אני ביקשתי מהם ללא שום תמורה כספית, בין חוברות, בין חומר הסברה. בואו ונסביר לעם שידעו כולם את חומרת הדברים האלה ויזהרו מהפלות. מה שהם עושים, גם כזאת שמגיעה לידי הפלה, יש כאן חוברת שנקראת לקראת נישואין מאושרים, איך נראה התינוק וכו' וכו'. גם אלו שמחליטות לעשות הפלה, הם נותנים להם גב ותמיכה כספית, קונים להם מטרנות, טיטולים, מגבונים לילד, לול, עריסה, הילד עלינו. לאור זאת הם הולכים ומגייסים כספים, מי שנותן להם $1,000 קנה תינוק. הילד הוא שלך, זה מה שהם עושים. לי אין שום אחוזים מהם, אין לי שום עניין מהם, יש לי רק עניין להמליץ לפני הקהל, מפרסמים, עושה מצווה, זאת תשובת המשקל. הם נמצאים בירושלים, הטלפון שלהם 02-653-6212, תראו גם על הדיסקים וגם על מה שנמצא כאן לפניכם. מצווה גדולה לעזור להם בהוראת קבע, מי שרוצה, יש כאן הוראת קבע שירשום, שיחתום. אני אף פעם לא מטרים אנשים, וזה לא המקצוע שלי, אבל זה דבר של זיכוי הרבים להציל ופיקוח נפש. מי שרוצה 18 שקל, 20 שקל, 50 שקל, מה שאתה רוצה, תכתוב. אני אישית, יש לי אצלהם הוראת קבע שנים, ברוך השם, אני משלם שם חודש בחודשו. מצילים ילדים ממוות, כפשוטו. אדם שנכשל בזה, בין בגלגול זה, בין בגלגולים אחרים. בפרט צריך להיזהר ולעזור לאנשים כאלה. שורה תחתונה רבותיי, אני רוצה לחתום. בני המעמד היו מעמדות בבית המקדש. היו מתפללים בכל יום חמישי שלא תפיל אישה פרי בטנה. כמו שהכהן גדול היה מתפלל ביום הכיפורים. וכך הייתה תפילתו של כהן גדול בהיותו בהיכל. יהי רצון שנה שלא תפיל אישה את פרי בטנה, ושיתנו עצי השדה את תנובתם. התחלנו בפסוק ואיתו אני סוגר. התורה אומרת בפרשת משפטים, לא תהיה משקלה ועקרה בארצך. אומר רש"י, לא תהיה מפלת נפלים, את מספר ימיך עמלה. יהי רצון שנזכה לחיים ארוכים, לבנים ובני בנים, לזרע של קיימה, כל הטועים ישובו בתשובה שלמה, ונזכה בקרוב לביאת משיח צדקנו, שנקרא בגמרא בר נפלא,
שנזכה בעזרת השם יתברך להתגלותו בקרוב ברחמים, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן הקשיא. מרכז מתוק מדבש, ארגון עולמי להפצת לימוד הזוהר הקדוש ותורת הנסתר. מתוק מדבש הוא פירוש על כל הזוהר הקדוש מילה במילה, שהתקבל באהדה גדולה בקרב כל חוגי ישראל, ופתח את הלימוד בספר הזוהר הקדוש לכל בית ישראל. רשת שיעורים עולמי, מערכת שיעורים מסועפת וענפה חובקת תבל, מזכה המוני לומדים, בהם גם בעלי בתים העושים לפרנסתם, לזכות אף הם בטעימת מה מעילה לחיים, וללמוד בספר הזוהר הקדוש וכתבי האריזל. שיעור זה שלפניכם נמסר על ידי הרב הגאון יצחק כהן שליט"א, מגיד שיעור ותיק במערכת השיעורים של מרכז מתוק מדבש. לפרטים 054 47 69 506